שלום חברים, היום נלמד למצוא תחומי עלייה וירידה בחקירת פונקציה ריבועית, הנקראת גם פרבולה. הסרטון מיועד לתלמידים בכיתות ט'. אז פתיח מהיר ומתחילים. כדי למצוא את תחומי העלייה והירידה של הפרבולה, כמו שרואים בסרטוט שלפנינו, עלינו למצוא את נקודת הקודקוד, הנקראת גם xk או x קודקוד. נקודת הקודקוד במקרה שלנו היא -4 על -2, ובמקרה שלפנינו היא נקראת גם נקודת המינימום. שימו לב שתמיד דרך נקודת הקודקוד, דרך ה-x שלה, יעבור ציר הסימטריה, שסרטטתי פה בכחול. ציר הסימטריה ייקרא לפי ה-x קודקוד. x שווה ל-4, כמו במקרה שלפנינו. ציר הסימטריה ונקודת הקודקוד מחלקים את הפרבולה לשני חלקים זהים. מצד אחד יהיה תחום של העלייה, ומצד שני תחום הירידה. שימו לב שמימין לנקודת הקודקוד ולציר הסימטריה, אנחנו יכולים לראות שהפרבולה עולה. ומצד שמאל של נקודת הקודקוד וציר הסימטריה, הפרבולה יורדת. ולכן שני התחומים יופרדו בנקודת הקודקוד. אני ארשום תחילה את שני התחומים. פעם אחת x גדול מ-4, פעם שנייה ה-x קטן מ-4. שימו לב שתחומים תמיד יהיו רשומים כ-x גדול, קטן, או גדול שווה, קטן שווה. אבל תמיד זה ביחס לציר ה-x. אז אם אנחנו מסתכלים על ה-x'ים שגדולים מ-4, כלומר בכיוון ימין, אנחנו נראה שכל ה-x'ים שמצד ימין לנקודה הם בצד שהפרבולה עולה, ולכן זה יהיה תחום העלייה. כל ה-x'ים הקטנים מ-4, שזה משמאל לציר הסימטריה, נמצאים בחלק שהפרבולה יורדת, ולכן זהו תחום הירידה. בואו נראה דוגמה נוספת המחולקת לשני חלקים. לפנינו שתי פרבולות, האחת ישרה או מחייכת, הנמצאת בצד שמאל, והשנייה היא נקראת הפוכה או עצובה, בוכה, כל הזמן מכנים אותה בשם אחר. וכעת נמצא את תחומי העלייה והירידה לפי השלבים שרשמתי. השלב הראשון הוא מציאת נקודת הקודקוד. בשני המקרים אנחנו רואים שנקודת הקודקוד היא 4 על 0. אבל מה שחשוב לנו לצורך תחומי העלייה והירידה זה ה-x של הקודקוד. במקרה הזה זה 4. ולמה דווקא ה-x? כי דרכו עובר ציר הסימטריה. כפי שאנחנו רואים בסגול, שהוא ייקרא x שווה ל-4. הוא תמיד יהיה שווה ל-x של הקודקוד. וכעת אנחנו נרשום את התחומים. מאחר והתחומים מופרדים בנקודת הקודקוד, אני יכול לרשום אותם מההתחלה. פעם אחת ה-x'ים שגדולים מ-4, ובפעם השנייה ה-x'ים שקטנים מ-4. אותו הדבר גם בצד השני, כי נקודת הקודקוד, ה-x קודקוד במקרה שלנו, זה ה. כעת, השלב השלישי, אנחנו נשייך את תחומי העלייה לתחומים שרשמנו. אז שימו לב שמצד ימין בפרבולה ההפוכה או העצובה, אנחנו רואים שאם אני אסתכל ימינה מציר הסימטריה, כלומר ל-x'ים הגדולים מנקודת הקודקוד, מ-x קודקוד, כלומר גדולים מ-4, אנחנו נראה שבחלק הזה הפונקציה יורדת. ולכן כשה-x'ים גדולים מ-4, אנחנו נהיה במקרה הזה בתחום הירידה. וכמובן שהשני אפשר כבר מיד לשייך אותו לתחום העלייה, אבל בואו נראה זאת. כאשר ה-x'ים קטנים מ-4, כלומר מצד שמאל של ציר הסימטריה, שזה ה-x'ים האלו, אנחנו רואים שהם שייכים לתחום של העלייה. בואו נעבור לפרבולה הישרה, הנקראת גם מחייכת או צוחקת. מצאנו את נקודת הקודקוד 4 על 0, וציר הסימטריה שזה x שווה ל-4, וכתבנו את התחומים.
כעת אנחנו נשייך. מצד ימין של ציר הסימטריה, כל ה-x'ים הגדולים מ-4 מראים לנו את החלק העולה של הפרבולה, ולכן זה התחום של העלייה. כל ה-x'ים הקטנים מ-4, אנחנו נפגוש אותם מצד שמאל לציר הסימטריה, ובתחום הזה אנחנו נראה שהפרבולה יורדת, ולכן זהו יהיה תחום הירידה. אז שימו לב חברים, 3 שלבים פשוטים למציאת תחומי העלייה והירידה. מציאת ה-x קודקוד, כתיבת התחומים ושיוך. הצטרפו אליי לסרטון הבא שבו אלמד אתכם למצוא את תחומי החיוביות והשליליות של הפרבולה. אז שיהיה לכם אחלה יום.